20 ימי לחימה מאחורינו, ומדינת ישראל לקראת ימי לחימה ממושכים שעוד צפויים לה. עשרות שיגורים בלבד ביום חמאס מוציא אל הפועל, ספק מאילוץ, ספק מכלכלת חימושים. אמש בראשון לציון אירה נס. משפחה נמלטת בזמן הזעקה מביתה למרחב מוגן. שניות לאחר מכן פגיעה ישירה בבניין. כך זה נראה באותם רגעים. זמן קצר לאחר מכן כוחותינו פשטו קרקעית באופן גלוי ברצועת עזה בפעם הראשונה המלחמה, ומי אלה היו אם לא החטיבה הסגולה גבעתי, שמכירה מצוין את עזה והובילה בהצטיינות את התמרון האחרון בזמן צוק איתן. הכוחות חיסלו מחבלים והרסו תשתיות טרור של חמאס בשטח הרצועה. הפשיטה היא חלק מההיערכות שלנו לשלבי המלחמה הבאים. המשימה נמשכה כמה שעות והכוחות יצאו מהמרחב בסיומה, אין נפגעים לכוחותינו. והלחימה נמשכת גם בצפון, שם גם היום חילופי אש בין ישראל לחיזבאללה. גורם בכיר מעריך היום בפני חדשות 14 כי נסראללה מנסה להוציא לפועל פיגוע גדול או לעלות שלב בלחימה מול ישראל כדי לנקום את מותם של כ-50 ממחבלי הארגון ב-20 הימים האחרונים, ובמערכת הביטחון נערכים לכך בהתאם. גם באיוש ועל פי פרסומים זרים בסוריה, כוחותינו פועלים ולא מעט. יהודה ושומרון סופרים כמעט 1,000 מחבלים עצורים, רובם של חמאס, ובמקביל 102 מחבלים שחוסלו, מספרים חסרי תקדים. יפה מאוד, עבודה יפה. תמשיך. זו מלחמה על הבית, ואנחנו ננצח בה. זה או אנחנו, או הם. הלחץ במערכת הביטחון על הדרג המדיני ניכר, שם דוחפים לצאת לתמרון בעזה, אך בדרג המדיני הבכיר ביותר חושבים כעת אחרת. סוגיית החטופים והרצון לצאת למתקפת פתע משמעותית ולגבות מחיר מהאויב, מעוטטת שכדאי להמתין לרגע הנכון ביותר.